קודם לא דיברו על הדברים האלה אז, והיו גם, היחס לניצולים היה מעורב בדעות קדומות, בסטריאוטיפים, התייחסו אליהם כאל סבונים, הלכו כצאן לטבח, גלותיים, ולא היה מאוד חשוב לתקן את ההתרשמות הזאת, וכשהספר באמת בעצם נכשל, כי הוא נבלע באלבומי הניצחון של ששת הימים, והייתה אז אופוריה, ואף אחד לא רצה להתחבר למרתפי הנפש ולגורל היהודי, והוא חווה מפח נפש עצום, וגם הכתיבה עצמה החזירה אותו, הוא בעצם קומם עליו את עברו, הוא נכנס לשם וחי מחדש את כל מה שהוא עבר, ובאמת הוא שם קץ לחייו, ואני באיזשהו מקום רציתי למלא מין סוג של צוואה לא כתובה שלו, ובכל זאת לממש ולהגשים את מה שהוא רצה. והוצאת מחדש את הספר. והוצאתי מחדש את הספר. יש את המילים האחרונות שהוא השאיר לכם, ואני קראתי זה די מצמרר, לאורך לאילן ודליה היקרים, לא יכולתי יותר לשאת זאת ולגרום לכם צער, לא להאשים איש, כל הרכוש לאשתי, אשר תחליט מה לעשות בו, היו מאושרים, שלכם באהבה, בני, אבא. כן, היו מאושרים, זה היה קצת מקברי. וזה תפס אותי, היו מאושרים. זה באמת קצת מקברי מצידו לכתוב את זה, כי ברור שהטראומה הזאת, רעידת האדמה הזאת, הוא גם עשה את זה בבית ובנוכחותנו, והייתי בת 10. זה רעידת אדמה, זה משהו שמשנה לך את כל, מסית לך את כל מסלול החיים. ובאמת ביחס שלי אליו הייתה אמביוולנטיות מאוד גדולה. מצד אחד הייתי מלאת חמלה כלפיו, כלפי הסיפור חיים הקשה שלו, הגורל האישי שלו, הטרגי, ומצד שני כעסתי שהוא עשה את זה ככה בצורה כזאת. בבית, כי בעצם הטראומה המרכזית שלו, בתוך כל השואה, כל התופת האיומה, זה היה צעדת המוות שאביו נורא לנגד עיניו. וזה היה לב הטראומה שלו, ובעצם הוא הוריש את זה לנו. איך זה באמת משפיע אחר כך לימים כשאת מתבגרת וכבר צריכה... אני שילמתי מחיר נפשי מאוד מאוד כבד. אני סבלתי ממשברים, צעירותי, ובאמת היה לי מאוד מאוד קשה. אבל בשנים האחרונות, בערך ב10 שנים האחרונות, התבגרתי והבשלתי, אז אני מרגישה שאני רוצה להתפייס עם הזכר שלו, וגם לממש ולעשות... ואיך את מעבירה את הזכר שלו הלאה? הרי הפכת להיות הורה לימים? לא. לא? בגלל המצוקה, בגלל הטראומה? זו סוגיה מאוד מורכבת, קשה מאוד ככה על רגל אחת להסביר, אבל... זה התחיל מזה שנסיבות חיי הובילו אותי לכך שבעצם ניסיתי רק בגיל 42. ועד אז גידלתי את עצמי בקושי רב ולא חשבתי להיות אם חד-הורית או משהו כזה. וכשניסיתי, בעלי הגיע עם 4 ילדים משלו, והוא לא רצה ילדים נוספים. ואני, הדבר לא בער בעצמותיי וקיבלתי את זה, אבל יש בזה גם ממד של בחירה. והוצאתם את הספר הזה מחדש. חשוב לי רק להצטרף לסיפור, כי הספר הזה, שנקרא במרחבי הזיכרון, שבעצם מופיע עכשיו, הוא ספר שמדבר גם על החוויה של דליה וגם של אחיה, אגב, המלחין שמעון וירצברג. לא, אילן וירצברג. אילן וירצברג, סליחה, אילן וירצברג. שמעון גלבץ עשה איתו את התקליט בציטוט. כן, זה סיבה לטעות. שבאמת בני הדור השני גם יוצרים, ובמידה מסוימת גם דליה נכנסת לקטגוריה הזאת, כדי להמחיש את המחויבות שלהם לנושא. גבירותיי, תודה רבה לכם. מאוד מודים לשתיכן. לפני סיום אנחנו רוצים להבהיר, בניגוד לנאמר בריאיון עם יאיר כחל שקיימנו כאן קודם, מי שהיה מפקד הכלא, איציק בן עמי, לא הודח בעקבות פרשת ההשתלטות על הכלא, אלא סיים את תפקידו לאחר מכן באופן מתוכנן. אנחנו סיימנו, מיד אחרינו לומדים ביחד, הפרויקט המיוחד של שידורי קשת ברשות השנייה, והיום יעביר הפרופסור שבח וייס שיעור בנושא השואה ומה שבא אחריה. נתראה ביום ראשון. להתראות.